שלום, קוראים לי יפה כץ, אני אמא לשישה ילדים. הגדולה שלי, רויזי, היא נולדה לפני 7 שנים. כשהיא נולדה, חיכינו לתינוקת ורודה, מהממת, ותוך כדי הלידה כבר אמרו לנו שיש בעיות. היא נולדה ישר לטיפול נמרץ, ומאז אנחנו כל הזמן נכנסים, יוצאים לבתי חולים. הילדה עברה יותר מ-10 ניתוחים על כל מיני דברים בגוף. ילדה נכה. לא מדברת, לא שומעת, לא הולכת עדיין. חוץ מרויזי המתוקה שלנו יש לנו את לייזר, שלייזר גם ילד נכה, לא שומע, לא רואה. בעלי ואני לא יכולים לעבוד, בעלי פעם אחרי פעם פותר בגלל המצב הרפואי של הילדים. הילדים ישנים עם מוניטור, עם חמצן, ואנחנו משלמים להם טיפולים פרטיים כי אנחנו רוצים שהם יתקדמו. יש הרבה תרופות שהם מקבלים שהם לא בסל הבריאות. זה סכומים שמשפחה רגילה לא יכולה לעמוד בהם. שכירות אנחנו לא מצליחים לשלם. אנחנו גרים אצל אמא שלי כבר תקופה בגלל כל ההוצאות האלה. אני פונה אליכם ומתחננת, תעזרו לנו שנוכל לעמוד על הרגליים, שלא נקרוס ונמשיך לעבוד עם הילדים ולנסות לקדם אותם עד כמה שאפשר. ומברכת אתכם שבחיים לא תדעו צער ודברים כואבים, ורק בריאות לכם, לילדים, וכל מה שאתם צריכים שהקדוש ברוך הוא יביא לכם. תודה רבה.